בסייעתא דשמיא, אנחנו בעזרת השם נעסוק ביומיים, כאילו היום ומחר בסייעתא דשמיא, בענייני היום הקדוש, היום הקדוש הבא עלינו לטובה ולברכה, בעזרת השם, כי על זה, על היום הזה נאמר בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. זה יום שיש אור גדול, ורק אני רוצה קודם כל להסביר, נעשה משהו כמו על פי הפרדס ככה, גם פשט, גם שאדם ידע מה, איך ביומיים האלו להתכונן ליום הקדוש הזה. קודם כל, איך הוא נולד? יום הכיפורים, איך הוא נולד? ומתי הפעם הראשונה שעם ישראל עשו יום כיפור? הרי כתוב שהאבות קיימו את כל התורה. כך כתוב. האם הם עשו יום כיפור או לא? אז התשובה היא, כתוב בארי שהתשובה היא שיום כיפור נולד לכפר, כן, לכפר על חטא העגל. אז כיוון שהיום כיפור, יום כיפור לא היה לפני חטא העגל, אז מה היה, מה עשו האבות? כאילו הכפרה של חטא העגל זה יום כיפור שאנחנו עושים כל שנה, מביאים אור הבינה, אור הבינה, כדי לתאר את עם ישראל מחטא העגל. ולמה? כי כתוב במדרש, תבוא האמא ותקנח צורת בנה. אז כב יכול, האמא זה הפרה והבן זה העגל. זה בגשמיות, בעולם שלנו. בעולם הרוחני, מי זה הבן, מי זה האמא? אז כב יכול, האמא זה הבינה. הבינה תבוא ותקח צורת בנה, צורת הכוונה, את החטא. את החטא שעם ישראל איפה שפגמו. אז איפה שפגמו, זה הדרגה של הבן, של הבינה. זה הדרגה. שהיא כביכול האמא, לכן הפרצוף הזה קוראים לו אמא, קוראים לו בינה, זה אותו אחד. ואז הם פגרו איפה? במקום, כביכול של הבן שלה. אז תבוא האמא ותקנח צורת בינה, הכוונה את החטאים שהם גרמו, שהם עשו על ידי חטא העגל, וזה נולד יום הכיפורים, לכפר על עם ישראל. אז זה בגלל חטא העגל. אז מה עשה אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, כל מי שהיה עד מתן תורה. כי הם חטאו אחרי מתן תורה. מה הם עשו? אז פשוט, זה היה יום עשירי של עשרת ימי תשובה. פשוט. כן? יש לנו 10 ימים של עשרת ימי תשובה. אז יום כיפור זה היה יום האחרון. ולעשה בתשובה, בלי שקראו לו יום הכיפורים. אז היום הזה יש אור הבינה, יש אור גדול שבא לתאר את האדם. אז ולכן, כתוב בספרים הקדושים שיזהר כל אדם לפרוע את כל חובותיו לפני יום הכיפורים. כי יש לנו נדר, נכון, ויש לנו שבועה. אז השבועה זה איפה? זה במלכות, אבל הנדר, איפה הנדר? הנדר זה בבינה. אז כיוון שבא עכשיו הבינה, שזה אור הבינה לתאר את עם ישראל, אז הוא אומר, אתה צריך לשלם את הנדרים, נדרים ונדבות. כי הנדרים זה מהבינה. אם אתה רוצה שהבינה תתאר אותך, אז כך יכול, אתה צריך להיות נקי בבינה. לכן תשלם את הנדרים. וזה כולל כמה עניינים שחייב בהם ממון, למשל. אם זה בהלוואה, שהגיע הזמן פרעונה, או שקנה מוצרים בהקפאה ולא שילם עליהם, כל זה צריך לשלם לפני כיפור, כי כמו שאמרנו, שהמקור של כל זה, כי כשאדם למשל הולך בהקפה, אז מה הוא אומר? כאילו זה כמו נדר, שהוא הולך לשלם מתי שיגיע הזמן. אני מדבר שהגיע הזמן, כן? אם עוד לא הגיע הזמן, למשל, הסכמת, יש הסכם ביניכם שלמשל תשלם לו בחנוכה. לא דיברנו על זה. אני מדבר שזה כבר הגיע זמן פירעון ועוד לא שילם. וכן אם שכר פועלים, לפעמים אדם לקח פועלים, לקח קבלן, עשה לו עבודה בבית. אני יודע, רב הוא לא רב, הוא הסכים, הוא לא הסכים. עכשיו זה הזמן לשבת ולעשות חשבונות. לשבת ולעשות חשבונות כדי לשלם לפועלים. אם הוא עדיין לא שילם להם, והגיע הזמן פרעונם. כי אמרו רבותינו שגזל מקטרג בראש ביום הדין. כך כותב הלבוש באורח חיים סימן תברש ג'.
וגם יוסף אומץ, יוסף אומץ גם כן הוא כותב את זה, שמה? שהגזל קופץ בראש, לכן כל הנדרים אדם, ישאלים, אז כל הנדרים אדם ישלם לפני, יפה. אז, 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 אז יוצא, יוצא, שכל נדר לדבר מצווה, אדם צריך לשלם אותו. ופלוס בכל מה שאמרנו, את כל למשל הוא עלה לספר תורה בעליות וכו'. שהמאחר לשלם, עכשיו, מה זה הגיע זמן, מה זה מאחר? אם עכשיו אדם קנה עלייה בבית כנסת, מה זה נקרא שהוא מאחר לשלם? אז אמרו חכמים, כך נפסק להלכה, יש כמה שיטות במסכת סוכה, וכמה שיטות בזה. אז אנחנו להלכה, להלכה, להלכה אנחנו אומרים שזה שלוש רגלים, שלוש רגלים. אם עברו עליו שלוש רגלים, עובר בלא תעשה של בל תאחר, לא תאחר לשלמו. עכשיו, מה קורה מי שכן משלם? אז אומר, זה גם, זה כתוב ברמב"ם, ראשית חוכמה. ראשית חוכמה גם מביא את זה, גם מביא את זה. מי שמשלם, זוכה שנבראים מלאכים. הנה, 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 בזמן. זה היה חזק וברוך. הנה, בזמן שאני מדבר, אני רואה פה ששילמו את הנדרים. אז מה עשיתם עכשיו? בואו נגיד לכם מה עשיתם. נגיד לכם. אתם בראתם מלאכים. בראתם מלאכים מאותם המצוות שמסנגרים עליכם ביום הדין. אז זהו. יש לכם עכשיו מלאכים, סניגור ליום הדין. הנה, יש לי זו. זה מה שעשיתם עכשיו. זה פלא. בזמן שאני קורא את המשפט הזה, אני רואה הוא משלם את הנדרים. איזה השתבח שמו. אז יש פה מלאכים, בעזרת השם, סניגור ליום הדין. טוב, עניין הכפרות, עניין הכפרות, אני לא אכנס בזה עמוק, כי רוב ככל עם ישראל קשה היום. קשה היום לעשות תרנגולות, מי שיכול לעשות ערב כיפור, עלות השחר, אשרה ואשכי חלקו. אבל זה קשה, זה קשה מאוד. זה חמש ועשרה זה עלות השחר, אז זה קשה מאוד. לכן יש שתי אופציות, ויש אופציה שבאמת, הוא היה הראשון לציון, עליו השלום לפני, יותר מ-100 שנה. בערך, בוא תלמד, אולי פחות, לא, קצת פחות, פלוס מינוס 100 שנה, קראו לו רבי ניסים, רבי יצחק ניסים, עליו השלום. לא יודע אם הכרתם אותו, הוא היה מוכר מאוד, הוא היה ראשון לציון. עכשיו הוא כותב משהו יפה. אומר, אתה לוקח עציץ קטן, אתה עושה את הכפרה עם העציץ הקטן הזה. הוא אומר, זה עדיף מכסף, כך הוא אומר. למה? כי בסוף אתה תיתן את השווי של העציץ בכסף, תיתן לעניים, אז יוצא אותו דבר. הכסף תיתן. למה? כי הכסף שנותן לצדקה זה מחפר. הכסף מחפר, ודאי שהוא צריך לתת את הכסף בסוף. אז הוא לוקח את העציץ שהוא חי, כן? הוא עושה את הכפרה. אז עכשיו אני רק רוצה להזכיר, למה הזכרתי את זה? כדי שתרוויחו עוד משהו. כי יש, כשאתה אומר למשל, זה העציץ, למשל, אם אתה עושה לעצמך, אז אתה אומר חליפתי, תמורתי, כפרתי. למה דווקא הסדר הזה? כי יש לנו ראשי תיבות חתך. אז תרוויחו עוד משהו, תרוויחו, איך אומר לזה, סגולה לפרנסה. סגולה לפרנסה, כי יש כאלו שלא לא, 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 לא עושים, לא עושים מזה עניין. הוא יגיד, כפרתי, חליפתי, תמורתי, זה לא משנה, נכון? לפי האמת זה לא משנה. מה זה משנה, איך התחלת? אבל אני אומר, תרוויח עוד משהו. איך? אתה אומר, חליפתי, תמורתי, כפרתי. ומה זה עושה, ומה זה יוצא ראשי תיבות? חתך. זה שם קדוש בשביל הפרנסה. אז כדאי לעשות את זה. עכשיו, אם הוא עושה עם העציץ, אומר עציץ הזה, יחליפתי, תמורתי, כפרתי, כן? והשווי שלו במעות ילכו לצדקה, ואני אכנס לחיים טובים ולשלום. אם הוא עושה למישהו אחר, אז הוא אומר, העציץ הזה יהיה חליפתך וכו'. או אם זה אישה, חליפתך. תמורתך, כפרתך וכו'. אם זה רבים, יגיד ברבים, חליפתכם, תמורתכם, כפרתכם. ואם זה בכסף, פשוט. זה המעות יהיו, חליפתי, תמורתי, כפרתי. אלו המעות יינתנו לצדקה, ואני אכנס לחיים טובים ולשלום.
אם זה למישהו אחר, תגיד בלשון, כאילו, לשני, כן, ואתה תיכנס, אם זה לאישה, ואת וכו', אם זה לרבים ואתם. אז זה הסדר הנכון. ככה אתה... את האמת, את האמת לא מעכב אותו יום, אם אתה שם בצד, אתה יכול לתת אחרי כיפור לסוכות. כך כותב המערכו. המערכו כותב, גם לגבי פדיון נפש הוא כותב את זה. שאתה נותן את הכסף לפני ראש השנה, הפדיון נפש, עושים אותו בערב כיפור, עושים את הפדיון נפש, והמעות מחלקים אותו לעניים בשביל סוכות, אז מחלקים אותו אחרי כיפור. כך כותב מפורש, רבנו חיים ויטל, ככה לעשות. אז גם פה, אני אומר אותו דבר. עשית את הכפרות וזה. אם עכשיו יש לך גבאי שאתה יכול לתת לו, כן? אז עדיף, תן לו את זה, אז נגמר הסיפור. אבל אם לא, אתה אומר, לא, לא נורא, אחרי כיפור, תן לו גם, זה בסדר. העיקר שישתמשו בזה לסוכות. לסוכות, כך כותב רבנו חיים ויטל. וככה, בעזרת השם, יהיה לו את הכפרה. זמן הכפרות, אם זה לא תרנגול, אז זה כל העשרת ימי תשובה, זה לא משנה, כל העשרת ימי תשובה. במיוחד עכשיו, כמה נשאר, יומיים לפני כיפור זה בסדר, אדם כבר יכול לעשות. אבל מה, אז אם אתה עכשיו צריך לעשות לכל המשפחה, אתה עושה בשבילך, בשביל אשתך, בשביל אני יודע, בשביל הבנים, בשביל הבנות, תתחיל איתך. למה? למה תתחיל איתך? אומר, זה רמוז בפסוק של הכהן גדול. כתוב, וכיפר בעדו, ואחר כך כתוב, הוא בעד ביתו. ואחר כך כתוב, בעד כל עם ישראל. אז קודם כל, וכיפר בעדו, תעשה את הכפרה לך, ככה אתה תהיה יותר כביכול, יותר כשר, תהיה אדם יותר כשר, כדי לכפר על השני. אז תעשה לעצמך קודם. כך כותב הכף החיים בסימן תברש ה. תברש ה, זה בהלכות כיפור, כך הוא כותב. אז תעשה קודם כל לך, אחרי זה תעשה לאחרים. זה דבר טוב. לא, אז יפה, מחילה טוב. מחילה שלא המשכתי, אתה צודק. טוב ששאלת, ממש טוב ששאלת, כי יש המשך. מחילה, יש המשך, אתה צודק, לא המשכתי. ברגע שהוא גמר לעשות עם העציץ, הוא עוקר את הפרח של העציץ, זורק אותו, כי זה הכפרה. אז זורק אותו, והשווי של העציץ, זה הכסף שהוא ייתן לעניים. אם הוא עושה עם העציץ. בסדר? אז חייב לעקור, ודאי. כי עכשיו כל ה... אבל ודאי, ודאי, כי כל המוסיף, מוסיפים לו. בצדקה זה דבר שהקדוש ברוך הוא אומר, בחונינה בזאת, אתה יכול לבחון אותי. אתה יכול לבחון אותי. כשאתה נותן צדקה, תבחון אותי, אומר. אומר, אל תבחון אותי אם אתה שם תפילין וציצית ואתה מחכה, לא יודע מה. לא, אל תבחון אותי. אתה שומר שבת, אל תבחון אותי. לא, אני לא חייב לך כלום. אם אני רוצה, תת לך פירות, אני אתן לך, אין בעיה. אני אתן לך מה שאתה רוצה. אבל אל תבחון אותי. שום מזמור לא מסכים. זה פלא פלאות. פלא פלאות. כל התורה כולה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתבחון אותו בשום מצווה. שום דבר. דבר אחד הוא מסכים. אם אתה נותן. פתוח תפתח. למה התורה חוזרת? נתון תיתן. למה? כי זה... הוא יודע זה קשה לאדם. אדם מרגיש, הוא עבד. אז למה ייתן ככה? עבדה. אז לכן הקדוש ברוך הוא יודע את זה. יודע שזה קשה. זה זה קשה, לכן הוא מבטיח לך שבזה אתה יכול לבחון אותי, כי בזה אני יודע שזה קשה ואתה עושה, אז אני פה. אני אוהב את הפתגם שאומרים עמך, כן, עמך, הוא לא נשאר חייב. הוא לא נשאר חייב, הכוונה הוא ישפיע על האדם שעושה את זה. אחד סיפר לי, עשיר גדול, באחד מהישיבות שהייתי לפני, הוא אמר שפעם ראשונה שהוא בא לתת כסף, הוא הרגיש כמו שאישה שיולדת, שמתפרקים כל העצמות שלה, ולוקח שנתיים בשביל שתתרפא, הוא אומר, אני הרגשתי שכל הגב שלי הלך לקרוע לשתיים, נקרע לשתיים, כמו קריאת ים סוף. הרגשתי כל העצמות שלי נקרעים, כי אני לא הבנתי למה אני צריך לתת. אני לא נעתי בבית עשיר, על כפית של זהב, עבדתי, הוא אמר לי, היה תקופה, כדי לא לשלם שכירות, הוא היה יושן באוטו. כן, הוא היה יושן באוטו, כדי לא לשלם שכירות. וככה לאט לאט, היום הוא עשיר גדול. היום השתמש שמו. אבל באמת היום, הוא אחד מהנדיבים הגדולים. הוא אחד מהנדיבים הגדולים לכוללים, לתורה ולתעודה. ממש הוא ממש משכמו ומעלה. באמת, היום...
אבל הוא סיפר לי את זה. פעם ראשונה ככה הוא הרגיש. אז הקדוש ברוך הוא יודע שזה קשה, יודע שזה קשה. לכן הדבר היחיד שהוא אומר, תבחן אותי, זה בזה. עכשיו, אם הבן אדם שאתה עושה בשבילו לא נמצא לידך, אתה לא יכול להקיף על הראש שלו, זה לא משנה, אתה יכול להזכיר את שמו. כי זכין לאדם שלא בפניו. כי זה זכות. זה זכות. לא, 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 לא מחייבים אדם שלא לפניו. אין חבין לאדם, אין חבין לאדם שלא לפניו. כוונה חוב, מתי שלא, מה הוא צריך להסכים? למשל, אתה אומר, כן, אתה יודע, פלוני אלמוני, החבר שלי הוא יתחום, 1,000 שקל. אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה צריך לשאול אותו קודם. אבל אם אתה אומר, אני רוצה עכשיו לזכות 1,000 שקל לעניה הוא, מתי שאתה יכול. אם אתה רוצה לעשות כפרה למישהו, בלי שאתה אומר לו, זה נקרא זכות. אז לכן זכין לאדם שלא בפניו, אתה יכול להזכיר את שמו ולעשות את הכפרה, בלשון כאילו של אחר, כן? זה יהיה חליפת למשל, זה המעות, זה חליפתו, תמורתו, כפרתו של פלוני, בן פלונית, והוא ממשיך. ככה הוא אומר, וזה לעניין הכפרות רציתי להזכיר את הדבר הזה. עכשיו, בעזרת השם היום בלילה זה כבר ליל תשעי. ליל תשעי זה בעצם יום התשעי, שזה מצוות עשה דאורייתא. מצוות עשה דאורייתא לאכול בערב כיפור. נכון? ועיניתם את נפשותיכם, ביום התשעי, שואלת הגמרא מה זה ועיניתם, אתה מתענה ביום התשעי? אומרת הגמרא לא, בזה שאתה אוכל יותר מהרגיל ביום התשעי, אז כאילו התענית יומיים. מה יומיים? תשעי ועשירי. לכן יש מצוות עשה דאורייתא, לאכול ביום התשעי, הכוונה ערב כיפור. ערב כיפור. השאלה אם זה מתחיל מהלילה. רוב ככל הפוסקים זה מתחיל, זה רק ביום, זה רק ביום. אבל יש, זה נקרא אש של אברהם, בוטאץ', מי שמכיר קצת שולחן ערוך עם נושא כליו, יש בסוף השולחן ערוך, אחד מהפוסקים קוראים, לא האש של אברהם הרגיל, אלא אש של אברהם הבוטאץ', זה בסוף השולחן ערוך, אחד מה... אז הוא כותב שיש קצת מצווה. סוף סוף הערב הבוקר, היום התחיל, אז יש קצת מצווה. אז בסדר, יש קצת מצווה, אבל רוב ככל הפוסקים, המצווה זה ביום. עכשיו, גם כן דיברנו לגבי ברכת לבנה. ברכת לבנה, כל זה דברים טובים, דברים, כי למשל ברכת לבנה, כל עיקר הטעם זה לפי הסוד. כך מביא הקף החיים. הקף החיים אומר שלא לחכות. ורוב ככל הפוסקים, הרשש, אגרה, אחידה, הגאון רבי חיים פלאג'י, כל חסידי בית אל, כולם אומרים לעשות ברכת לבנה לפני כיפור, לא לחכות, לא לחכות. אז עיקר אתה, ודאי גם הארי, ודאי גם הארי. יש אפילו שיטה שלא יודע כמה לסמוך על זה, אפילו שיטה שהוא היה עושה אפילו בראש חודש, כאילו. כן, אני יודע, כתוב, אבל לא יודע כמה לסמוך על זה, אבל הבנת, כי הוא היה אשכנזי, אז ציפיתי לפחות שעשה 3 ימים, כמו אשכנזי. אז לכם, בסדר, אתה צודק. יש מקום אחד שזה כתוב, שהוא היה עושה את זה בראש חודש. בסדר. אז מה זה אומר? זה אומר, ודאי שהוא לא מחכה. ודאי, הוא לא מחכה לעשירי, אם הוא רגיל לעשות את זה בראש חודש. אבל אנחנו, לפי המנהג שלנו, 7 ימים מהמולד, זה יוצא היום בלילה. היום בלילה הוא יוצא 7 ימים מהמולד, לכן לא מחכים, ולמה? מה עיקר הטעם? אחרי זה אני אגיד כמה טעמים לפי הפשט. לפי הסוד הטעם הוא, כי ברגע שאתה מאחר את המצווה, יש אחיזת הקליפה. הגיע הזמן למצווה ואתה לא עושה אותה, אז נאחזים במצווה הזו. מה זה נאחזים? צריך להבין מה זה נאחזים, זה קטחוג, תראה. הוא אומר שהוא אוהב מצוות, תראה, הוא אומר שהוא אוהב מצוות. הגיע הזמן למצווה, הוא לא עושה. ואתה, הם לוקחים את זה כמו בשבילם זה סיסו ושמחו. בשביל המקטרין זה סיסו ושמחו. יש להם עכשיו על מה להתלונן, על מה לקטחג, הבנת? לכן לא לחכות לעשות את המצווה מיד, ולכן היום בעזרת השם עושים את ברכת לבנה. זה היה הטעם לפי הסוד. לפי הפשט פשוט. למה לא לעכב את המצווה? שבכך מוסיף, וכך מוסיף מצווה ליום הדין. אתה מגיע ליום כיפור עם עוד מצווה. איזה מצווה? ברכת לבנה. עוד טעם לשבח נתן בזה חכם, הרב בן ציון עליו השלום. עליו השלום, כך הוא כותב,
הוא כותב שבמוצאי כיפור אדם מברך כשהוא מעונה ואין לו נעלי עור. אז כל זה לא טוב, כל זה לא טוב. עוד טעם אמרו במוצאי כיפור, אנשים ממהרים לאכול ולשתות, צמו כבר יותר מ-24, 20 והגיעו אפילו 26, 25, 26 שעות, הם צמים. אז הוא אומר, הם לא יברכו ביישוב הדעת. מכל הטעמים האלו, תעשה ברכת לבנה לפני והכל בסדר. יפה. עכשיו, עוד דבר מאוד מאוד חשוב, זה ממש יפה שעה קודם, יפה שעה קודם, כי זה מעכב את התפילות. זה מעכב את התפילות ביום הכיפורים. שכותב רבינו חיים פלאג'י על השלום. אז הוא כותב, מועד לכל חי, זה השם של הספר. בפרק ת' זין, באות י' א', הוא כותב בשם, אשלה קדוש, שמי שאינו מעביר השנאה מליבו. מה זה השנאה? למה הוא לא מדבר עם השני? כי הוא שונא אותו. הרמב״ם כותב, אם מחמת מריבה, אתה לא אומר שלום לחבר שלך שלושה ימים, למה? כי רבתם בזה משהו, זה נקרא שנאה. נגמר. אז מספיק שיש לך שכן כזה, שרבת איתו, שלושה ימים אתה לא אומר לו שלום, פוגש אותו, לא אומר לו שלום בגלל המריבה, זה נקרא שנאה. זה נקרא שנאה, לא יותר מזה, זה נקרא שנאה. זה נקרא שנאה, בגלל איזה מריבה שהיה לך, אתה לא מדבר איתו שלושה ימים, נגמר הסיפור. זה נקרא שנאה. אז אם הוא לא מוציא את השנאה הזו לפני כיפור, אומר אין תפילתו נשמעת ואינה מתקבלת. והוא סימן מובהק שכל מעשיו מקולקלים. כך הוא כותב, שלה הקדוש. ומזה ילמד אדם ויזהר למחול לכל מי שציערו. כאילו, איך עושה זה? אז הוא אומר בהמשך דבר יפה, דבר יפה, הוא אומר, וידע שהכל נעשה מחמת אבונותיו, ויכוון שהצער שיצטער יהיה לו לכפרה. מה הוא כותב פה? כותב דבר נפלא. אתה תחשוב, זה לא הוא, זה לא הוא. למה בא לי הצער הזה? כפרת אבונות. מה, לא שווה? לא שווה, עדיף לעשות כפרה אבונות מלעשות למעלה, זה יותר קשה. כי זה נצח נצחים. זה בושות. אבל פה עדיף, עדיף, אתה עושה כפרת אבונות. אז אומר פה שני דברים. אומר קודם כל, כי הוא רק המקל. אז תפסיק להתייחס למקל. כמו שהחפץ, מכיר את המשל עם החפץ חיים? אומר, יבוא עכשיו אדם, ירביץ לכלב עם המקל. מה עושה הכלב? נושך את המקל. אבל זה מי שמחזיק את המקל. ויכול להיות שסיפרתי לכם את זה, אני ראיתי את זה בחוש. אני ראיתי את זה פעם אחת, אתה לא תאמין. היה הכלב יושב יפה, יפה, אבל זה היה מקום חנייה, מקום חנייה. והנה, בא אותו, אז הכלב קם, לא יודע למה הוא קם, הוא הלך, לא. הייתי נוחה, אתה לא תאמין מה היה שם. אז הבן אדם ראה, מקום חנייה פנוי, נכנס, חנה אותו, הלך. הכלב חוזר. מה הוא רואה? לקחו לו את המקום שלו. איפה שהוא ישר. כנראה ינוח לו שמה. אתה יודע מה עשה? התחיל לנשוך את האוטו. הוא התחיל לעקם את כל הקדיעה. התחיל לנשוך. מה שהוא יכל לעשות הוא עשה לאוטו. הוא פירק לו איפה, מעל הגלגלים. איך קוראים לחלק הזה? מעל הגלגלים. לא, מעל הגלגלים. לא צלחת. צלחת זה בתוך הגלגלים. טמבון. טמבון. הוא התחיל לנשוך את כל הטמבון. הוא פירק לו את הטבון. מרוב הכעס, הבנת? זה הכלב. הוא הלך למקל, הוא הלך למקל. הוא הלך לאוטו. אבל זה לא האוטו. זה מי שנעשה את האוטו. הוא אומר, כשאתה שונא את השני, אז זה אותו דבר. זה כאילו אתה נושך את האוטו. למה? כי זה לא הוא. זה הקדוש ברוך הוא שלח אותו. אז שתי דברים הוא אומר. אם אתה מקבל את זה באהבה, זה כפרה. דבר שני, אבל זה לא הוא, אז אין לך מה לסנות אותו. אין לך מה לסנות אותו, אין לך, אין, כלום. כלום, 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 כלום. אני אומר לך, לא צריך שום דבר, שום דבר. לא משנה מה עשה, לא משנה מה עשה. הוא בא לבקש ממך סליחה, הוא אפילו אתה תקדים אותו. עוד יותר טוב, תקדים אותו. וככה זה, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, זה זרע ישראל. שלא, איך אומרים לזה? שלא מחזיקים בתינה, אין להם תינה, אין להם שנאה, לא כמו הגויים. הגויים אומר התינה שלהם, השנאה שלהם שמורה לעד, שמורה לעד. הגוי לא יודע לסלוח, אין לו סליחה הגוי, אין. אבל היהודי בטח שהוא סולח.
היהודי סולח. לכן זה דבר חשוב, ויפה שעה קודם. יש לגבי השופר צריך לדעת, ערב כיפור זה לא כמו ערב ראש השנה. מי שרגיל לתקוע בשופר בסליחות, כן, ערב כל אלול למשל, אז ערב ראש השנה לא תקענו. למה? כדי להבדיל בין תקיעות, בין תקיעות דרשות לבין תקיעות של חובה. אבל בערב כיפור אין תקיעות, אז ודאי שהוא יכול לתקוע רגיל. כי אני שמעתי וראיתי שיש כאלו אומרים שכותבים שמה שגם בערב כיפור לא יתקע בשופר. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. ממש לא נכון. כי איך כתוב בגמרא על זה? זיל בתר טעמה. תלך לפי הטעם. הטעם הוא כדי להבדיל בין תקיעות דרשות לתקיעות דמצווה. פה אין תקיעות בכיפור. התקיעות שהיו זה היה במוצאי כיפור. מוצאי כיפור וכו'. אז לכן ודאי שבסדר גמור יכול לתקוע. וגם יש עניין למעט בסליחות. בסליחות בערב כיפור, למה? כדי להראות שיום התשיעי הוא יום טוב. הוא יום טוב. אשכנזים זה תפילות קצרים. יפה, זה הסיבה. כדי להראות שהוא יום טוב. הספרדים למה? לא, אני אגיד לך למה. כי הספרדים נהגו לעשות את זה לפני עלות השחר. לפי המקור. אז עוד לא עלה השחר, זה עוד לא יום טוב. ודאי. ערב יום טוב מתחיל בתפילת שחרית. היינו בנץ. בנץ. אז אתה לא אומר, או לא אומר תחנון. אבל אם אתה עושה סליחות לפני עלות השחר, אז זה בסדר גמור, אתה יכול. נפקמינה לספרדים שעושים את הסליחות אחרי נץ החמה. אחרי הנץ עושים את הסליחות. הם צריכים לדגדג בזה. כמו אשכנזים, למעט בסליחות. עוד דבר אני רוצה להוסיף לגבי שהחיינו, מאוד חשוב. אנחנו הגברים, יש לנו שהחיינו בכל נדרי, בפתיחת ההיכל. בפתיחת ההיכל של כל נדרי, אנחנו מברכים בבית כנסת, מברכים שהחיינו. שהחיינו, אז מי שמברך שהחיינו, מוציא את כל הציבור ידי חובה. יפה. אבל מה עם אנשים בבית? אם הם לא הולכות לבית כנסת, איך ייצאו בידי חובה בשחיינו? אם זה חג רגיל, הבעל בא מהבית כנסת, עושה קידוש, ובקידוש עושה שחיינו, האישה יוצאת ידי חובה על ידי הקידוש של הבעל. בכיפור אין. אז לכן האישה שלא הולכת לבית הכנסת לשמוע את השחיינו, היא תברך שחיינו בהדלקת הנרות. בדלקת הנרות היא תברך שחיינו, כן? ונפקא מינה לזה, שמתי היא תחלוץ את הנעלי אור, אז לפני הדלקת נרות. כי אם בהדלקת נרות היא תברך שחיינו, זה על היום, זה על יום כיפור. לכן היא תוציא את הנעלי אור לפני ההדלקה. אז בעזרת השם מחר נמשיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.